אני נולדתי כאן, למדתי כאן וגדלתי כאן, ואני יכול לומר שהמשפחה שלי כאן, החברים שלי כאן, והלב שלי כאן, ואני יודע מה זה להיות ילד בעפולה, כשמי שמוביל את החינוך הבלתי פורמלי, את המרכזים הקהילתיים, זה גדעון פורט. אני התחנכתי על ברכת של... זה אמיתי, אני לא אומר את זה לתפארת המליצה, ממש. אני הייתי חניך במרכזים הקהילתיים כשגדעון עמד בראשם, הייתי מדריך שם, ואחר כך, ואני יודע איזה עושר תרבותי ואיזה עושר חינוכי, וחווינו כאן כילדים, ואני אומנם לא זכיתי להיות תושב העיר בתקופה שאבא היה ראש העיר, אבל המשפחה שלי כאמור כאן, החברים שלי, ואני יודע עד כמה הם תומכים ועד כמה הם רוצים להמשיך בדרך, ולכן החיבור הזה הוא חיבור מנצח. הוא חיבור מנצח, הוא חיבור שמה שמוביל אותו זה באמת שותפות דרך, זה באמת תחושת שליחות, וזה באמת כוונות טובות של אנשים שיודעים להנהיג, יודעים להוביל, ואני מאחל לכולנו הצלחה רבה והמשך דרך נהדרת. תודה רבה. מישהו רוצה לשאול שאלה? תודה רבה לכם.